לחקור בעת המעשה, וכבר במהלך המשפט הוא מאוד התחרט וחייב את תוצאות מעשיו. כמעט כל פעולה שאנחנו עושים ברשת עוברת ומתחילה בסיסמה, אבל רבים מאיתנו לא מייחסים לזה הרבה חשיבות, למרות שבאמצעות הסיסמה אפשר לגשת למידע הכי אישי שלנו, וגם כמובן לגנוב כסף. לאחרונה יש טכנולוגיות לא מעט מהן ישראליות שיעזרו לכם אפילו להיפטר מהסיסמאות, או לפחות להפוך אותן לקשות יותר לפיצוח. הכתבה של עמרי ברק. כמה אנחנו שומרים על הסיסמאות שלנו בצורה בטוחה? כל פעם מפתיע אותי לגלות מחדש עד כמה אנשים לא מודעים לבעיות ולחשיבות שבשמירת סיסמה. זאת אומרת שאם אנחנו עכשיו נתפוס בן אדם ברחוב, יכול מאוד להיות שאתה תצליח לדלות ממנו את הסיסמה? מעניין, בוא ננסה את זה. בוא נשאל אותו, הנה, אולי הבחור הזה. סליחה? מני פה, מומחה להבטחת מידע, רוצה לשאול אותך כמה שאלות. שלום שני. יש לך אינטרנט בבית? לא. אינטרנט אלחוטי של איזה חברה? תמרות. האם הסיסמה שלך זה מספר הטלפון שלו? סתם, כן. יש לך אימייל? יש. איך, מה הסיסמה לאימייל? אותו דבר. כמו העיר וי-פיי בבית? אבל אני כאן לזכור את הכל. ככה, יפה מאוד. אוקיי, תודה רבה, עזרת לנו מאוד. תגיד, אתה לא חושש? לא, אני, אין לי מה לעשות כבר בחיים. תגיד, אם תביא לי את הטלפון עכשיו, תפתח לי אותו ואני, תעביר לי את הסיסמה למייל, אני אפתח, אין בעיה? זה לא. אז יש לך מה להסתיר. הפייסבוק שלנו, האינסטגרם, הבנק, קופת החולים, המייל, הרכישות ברשת, בעצם מה לא. כמעט כל פעולה שאנחנו עושים היום באינטרנט מצריכה סיסמה. כמה סיסמאות יש לך? יש לי אחת כזאת ששולטת ועוד כמה שאני שומרת בפלאפון. לא פחות מ-10. 2-3 סיסמאות. 5-6. מחקר שנעשה באחרונה וחלל כמעט 4,000 אנשים, מדינות שונות ובגילים שונים, מצא שהמבוגרים יותר שומרים יותר על המידע האישי שלהם. על פי המחקר, לבני ה-55 ומעלה יש 12 סיסמאות בממוצע, ועוד לבני ה-20 ומטה יש רק 5 סיסמאות. המשמעות, הצעירים משתמשים באותה סיסמה לאתרים שונים. באמת יש לי איזה אחת שאני ממחזרת, משנה כזה בקטנה, אותו בסיס לכולם. אחד הסיכונים המשמעותיים בשימוש חוזר באותן סיסמאות, בעצם החשיפה המוגברת לאיומי אבטחת מידע, ברגע שסיסמה אחת נגנבת, אפשר לעשות בשימוש נוסף לאפליקציות ולאתרים נוספים. בממוצע אנחנו מנהלים היום כ-150 חשבונות שונים שכל אחד מהם דורש סיסמה, מספר שרק יוכפל בשנים הקרובות, מה שגורם לנו לא פעם להעדיף את הנוחות על פני הפרטיות. זוכרת את כל הסיסמה? את הרוב, את הקבועה כן, אבל יש לי עוד כמה שמורות בפלאפון ואני מדי פעם מסתכלת. באנשי קשר, שמים שם מיוחד כזה, הגננת, שוש, כזה. אותה סיסמה לכולם. האמת, שומרים אותם בטלפון ואז נזכרים בהם. צריך להבין שזו הפעם הראשונה בהיסטוריה שהעולם הפשע מובל על ידי אנשים החכמים ביותר ומתוחכמים ביותר בכדור הארץ. כל הטריקים האלה לא באמת עובדים על אף אחד. אנשים כבר יודעים שאתה משאיר את המפתח של הבית בתוך הנעליים על חוף הים. אנשים יודעים שאתה שומר את הסיסמה של כרטיס אשראי באנשי קשר של הטלפון, ויודעים שיש לך אולי גוגל דוק או אקסל או וורד שיש בו את הסיסמאות לאתרים שלך. אנשים זה הדבר שהכי מעניין את מי שרוצה לתקוף. ארגונים הרבה פעמים יודעים להגן על עצמם, מפעילים מערכות, אנשים נוטים פחות להתגונן, פחות להיות מודעים. המידע הזה של האנשים שווה הרבה מאוד כסף. כמה כסף? רק בשש השנים האחרונות נגנבו יותר מ$100 מיליארד באמצעות גניבת סיסמאות והונאה של זהויות. למעשה רק בזמן שעבר מתחילת הכתבה הזו נגנבו בעולם יותר מ$100,000. ולא מדובר רק בפרטי כרטיס האשראי שלנו, הרשומות הרפואיות שלנו, הכניסה לרשתות החברתיות או המייל שלנו. הכל נמכר ברשת למרבה במחיר. תבחר בבקשה שמשתמש וסיסמה. ואולי בקרוב המחשב ידע לזהות את המשתמשים רק על פי הדרך שבה הם מקלידים. מרכז הסייבר בבאר שבע פיתחו טכנולוגיה שאולי תשים סוף לגניבת הסיסמאות. ועכשיו משתמש אחר שהסיסמה שלך הגיעה אליו באיזושהי דרך, ינסה להיכנס ונראה את תגובת המערכת. אחרי שהמערכת למדה את הדרך שבה אני מקליד את הסיסמה, גם אם משתמש אחר ינסה להקליד את אותה הסיסמה בדיוק, היא לא תאפשר לו להיכנס למערכת. לא מצליח. נתפס רמאי. איך זה עובד? התזמונים שבין הקלדות על המקשים, הקבוצות של המטרים, מקשים שחביבות עליך, תנועות היד, כל אלו מאפיינים אותך בצורה מאוד גבוהה. ולכן אנחנו עושים פרופיל של המשתמש, אנחנו יוצרים חתימה התנהגותית שלך. כל חריגה מהתזמונים, מהלחיצות החביבות עליך, אנחנו פשוט תופסים את זה ומטריעים.
הכניסה באמצעות טביעת האצבע, רשתית העין או הפנים שלנו, החברות הגדולות מבינות שהעתיד של הסיסמאות תמון בזיהוי הביומטרי. כך יהיה קשה יותר לפורצים לגשת למידע האישי שלנו, ולנו קל יותר להיכנס לחשבונות האישיים. כל כמה זמן את מחליפה את הסיסמה? כמעט ולעולם לא. אני לא מחליפה. אני לא משנה, האמת היא. אני פשוט מחליפה. חכם. אמצעי זיהוי ביומטרי הם קשים יותר לפיצוח, קשים יותר להעתקה ולשכפול. אנחנו פה למטרה פשוטה מאוד, להעלים את הסיסמאות לגמרי מהיוזרים. חברת דאבל אוקטופוס הישראלית רוצה להחליף את הסיסמאות במכשיר שהכי קרוב אלינו, הטלפון החכם. בוא ניכנס למחשב שלי. כמו שאתם רואים, אין לי פה לוגין וסיסמה, אני רק לוחץ על קונטרול דליט. האפליקציה שלי בטלפון קופצת. אני נכנס לתוך הטלפון שלי, ואז אני אשאל שאלה, האם אני רוצה להיכנס למחשב שלי, שהוא על ידי ה-ID שלי, שזה רז אר. בכל פעם שנרצה להתחבר למחשב, למייל או לחשבון הבנק, פשוט תקפוץ בטלפון התראה שתבקש מהמשתמש אישור כניסה באמצעות זיהוי ביומטרי. בסוף, האצבע או הפייס זה אתה. זאת אומרת, אם אתה גנבת לי את הטלפון, לא תוכל להיכנס במקומי. דבר נוסף, אנחנו מבטיחים שאם מישהו אחר מנסה להיכנס במקומך, רק הטלפון שלך יקבל את הבקשה, ואתה תוכל או לאשר או לא לאשר. החברה שצמחה בחממת הסייבר של קרן JVP בבאר שבע טוענת שדרך הכניסה הזאת מצמצמת בצורה משמעותית את האפשרות של פריצה לחשבונות האישיים שלנו. בשלב הראשון הם פונים רק לארגונים וחברות גדולות, אבל מקווים שבעתיד הקרוב הם יגיעו גם אלינו. אז הנה מספר טיפים שכדאי לכם להתחיל ליישם בכל מה שקשור לסיסמאות. כשאפשר, עשו שימוש בזיהוי הביומטרי, אם זה טביעת האצבע או הזיהוי הפנים. מומחי אבטחה טוענים כי הדרך הזו בטוחה יותר, והיא תחליף בעתיד את כל הסיסמאות שלנו. השתמשו בתהליך אימות כפול. אתרים כמו פייסבוק וגוגל וגם אחרים מאפשרים לאמת את הסיסמה דרך קוד נוסף הנשלח לטלפון הנייד. דרך נוספת להאקרים לגשת אל הסיסמה שלנו היא דרך שאלות ההבטחה. השאלות שאנחנו נשאלים כשאנחנו שוכחים את הסיסמה שלנו. המומחים ממליצים לשקר בשאלות האלו, כי לרוב זה מידע שקל מאוד למצוא אותו ברשת. צריך לזכור שהאימייל זה הדבר הכי חשוב ורגיש, כי האימייל משמש אותך לאפס את שאר הסיסמאות שלך. שום אתר, שום דבר אסור שישמור את האימייל שלך. עליו תשמור בשתי ידיים וצמוד לחזה. סליחה? אפשר לשאול אתכם שאלה קצרה? יש לך וי-פיי בבית? יש. אפשר להניח שהטלפון שלך בבית זה הסיסמה לווי-פיי? כן. האם יש לך גם אימייל? כן. ומה הסיסמה לאימייל? השם שלי. למה אנחנו ככה חושפים את הסיסמאות שלנו כך בקלות? אנשים לא מבינים את המשמעות של לחשוף את הסיסמה וכמה נזק זה יכול לקרות להם. רק אנשים שחוו את זה פעם אחת באמת באמת מבינים לעומק כמה נורא זה יכול להיות. לפחות הסיסמה היא לא סיסמה. אנחנו נצא עכשיו להפסקה האחרונה מיד אחריה, נספר לכם על בית הספר המיוחד.